אוקיי, אז קודם כל אני בראשית רוצה לבקש ולהביע את תנחומיי על פטירת הרב אדלשטיין ז"ל, מנהיג הציבור הליטאי, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. אני שולח מכאן תנחומים למשפחה ולרבבות תלמידיו. קודם כל שלום לכולם. אני קודם כל מקבל לא מעט שאלות על פשר הסד הזה, אז אני יכול לספר כאן שעברתי ניתוח לא פשוט בכתף לפני כחודש. אני חייב לציין שהחלטת הריבית האחרונה התקבלה ללא השפעה של משככי כאבים, ולמען הסר ספק, אף אחד לא כופף את ידי הנגיד או הבנק. היות ואני מרגיש שמור פה על יד קרנית ויוחנן, אני גם יהיה לי יותר נוח קצת להוציא את זה. אז אני אתחיל. אומר היום בדבריי מספר מילים על מצב המשק, הכלכלה הריאלית, האינפלציה והמדיניות המוניטרית. לאחר מכן אני רוצה להתייחס לתקציב המדינה שאושר בכנסת, ולבסוף אומר כמה מילים על תגובת השווקים לשינויים המוצעים במערכת המשפט. אז נתחיל. אם הייתי צריך לאפיין את תמונת המצב של המשק היום, במילה אחת הייתי משתמש במילה מורכבת. מצד אחד, רמת הפעילות הכלכלית גבוהה. אתם רואים בצד ימין, כן, שהמשק כבר מעל קו המגמה כמעט שנה וחצי. אם ממצאים את שני הרבעונים האחרונים כנגד נושא רכישת רכבים, אז המשק צומח ב-3.7% בשני הרבעונים האחרונים, ובכלל לא רואים אפילו את הירידה בקצה. בהקשר הזה חייבים להגיד, אנחנו נמצאים במקום מעט טוב יותר מזה שצפינו בתחילת השנה, בעיקר הודות לרכיב ההשקעה ולייצוא השירותים. כפי שאתם יכולים לראות בצד שמאל, שוק העבודה הדוק, שיעורי השתתפות והתעסוקה גבוהים מאוד ונמצאים מעל הרמתם הממוצעת ב-2019. האבטלה נמצאת ברמות נמוכות מאוד. מאידך, וזה הצד השני, ישנם אינדיקטורים מסוימים המעידים על התמתנות בפעילות. למשל, שיעור המשרות הפנויות אמנם גבוה מרמתו ב-2019, אך נמצא במגמת התמתנות בחודשים האחרונים, הקו הכחול שם. בנוסף, רכיב הצריכה הפרטית בתוצר ירד בנתון האחרון, מה שייתכן ומעיד על תחילת השפעת הריסון המוניטרי על הכלכלה. ישנם אינדיקטורים נוספים המעידים על התמתנות בפעילות. הפעילות בשוק הנדלן, בצד שמאל שם, ברכישת דירות ובהיקף המשכנתאות. יתרת האשראי הבנקאי לעסקים קטנים ומצטמצמת, בצד ימין. וקצב גיוסי ההון של חברות ההייטק ירד משמעותית ביחס לשנים האחרונות. לסיכום, הפעילות הכלכלית במשק נמצאת ברמות גבוהות, ויחד עם זאת נראה מנתוני הקצה כי חלה התמתנות מסוימת. אני רוצה לומר כעת מספר מילים על האינפלציה והמדיניות המוניטרית. כפי שאתם רואים, האינפלציה בישראל נמצאת באחוזון ה-25 של ה-OECD. עם זאת, רמת האינפלציה גבוהה ועומדת על 5%. המדד האחרון הפתיע כלפי מעלה את שוק ההון, החזאים וגם אותנו, עלה ב-0.8%, בעוד שרוב הציפיות היו סביב 0.5%. הסטייה מהתחזיות נבע בעיקר מסעיף הנסיעות לחול. בשורה התחתונה ניכר כי האינפלציה דביקה. רבים מדברים על האפקטיביות של המדיניות המוניטרית במדינות שונות. אני רוצה להעביר שתי נקודות חשובות. ראשית, כמו בדיאטה, הורדת 5 הקילוגרמים האחרונים היא לפעמים הקשה ביותר. כלומר, יותר קל להוריד את האינפלציה מ-9-10% ל-5 מאשר מ-5 ל-2. בנוסף, חשוב להסתכל על תמהיל האינפלציה. כפי שניתן לראות בגרף, הירידה המהירה באינפלציה בארצות הברית פה לדוגמה, אבל זה גם נכון בהרבה מקומות אחרים בעולם, נובעת בעיקר מירידה חדה בסעיפי הסחורות, האנרגיה והמזון. רכיבים אלו מראש כמעט ולא עלו בישראל, בין היתר, בתחום האנרגיה לפחות, לאור חוזה הגז ארוכי הטווח. לעומת זה, בצד שמאל למטה, אינפלציית השירותים או הליבה מתנהגת בצורה יותר דביקה גם בישראל, גם בארצות הברית וגם באירופה. אז בהקשר הזה אני מבקש להציג את הגרף הבא, שהוא מעט מורכב, אז תהיו סבלנים. בציר ה-X אתם רואים את מספר החודשים
שעברו מאז חצתה האינפלציה את יעד הבנק המרכזי. ובציר ה-Y את ההפרש בין ריבית הבנק המרכזי והאינפלציה. מדובר במעין מדד הדיקות, שמראה כמה נחרצת ומהירה הייתה תגובת הבנק המרכזי לאינפלציה. אז אתם רואים את הבטן העמוקה יותר שהייתה בהרבה מקומות אחרים. כפי שאתם יכולים לראות, תגובת המדיניות המוניטרית בישראל הייתה יחסית מהירה. התחלנו בהעלאות הריבית בשלב מוקדם ביחס לעליית האינפלציה, ולמעשה עוד טרם זאת באמצעות צמצום רכישות האג"ח שהפעלנו בקורונה כבר במהלך 21. לאורך הדרך בלטנו לחיוב במדד האדיקות הזה, וחשוב לנו לשמר את רמת האדיקות הזו מתוך המחויבות העמוקה ליציבות המחירים. ברור שאתה רוצה כמה שיותר קרוב לאפס ומעל לאפס, זה אפשר רוצים להיות. במבט קדימה, אתם יכולים לראות את תחזיות החזאים של הגופים הפיננסיים בישראל לרמת האינפלציה בשנה הקרובה, כפי שאלה נרשמו לאחר הודעת הריבית. בחודש הקרוב אנחנו צפויים לראות מדד שאינו נמוך, ולהישאר בסביבת 5%. אולם, במהלך השנה האינפלציה צפויה לרדת, ולהתכנס לתחום היעד במהלך הרבעון הראשון של השנה הבאה. זאת הודות למדיניות המוניטרית המרסנת. אני אתייחס בהמשך בהרחבה לסוגיית שער החליפין והשפעתו על האינפלציה. כעת אזכיר כי בהחלטת הריבית האחרונה ציינה הוועדה המוניטרית כי הריבית נמצאת בסביבה מרסנת, כזו העולמת את התמתנות האינפלציה במהלך השנה הקרובה. אבל, היה שם אבל, זאת כל עוד לא יהיו שינויים מהותיים בפעילות ובסביבת האינפלציה. מאז חווינו פיחות נוסף של כ2-3%. ככל שמגמה זאת תימשך, ייתכן ותידרש מדיניות מוניטרית מרסנת עוד יותר. אני רוצה לסיים את החלק זה בשלוש תובנות בנושא האינפלציה והמדיניות המוניטרית. קודם כל, למה בכלל חשוב יציבות מחירים? 2, הפגיעה שיש לאינפלציה בשכבות החלשות, ו3, הקשר בין האינפלציה, העלאות הריבית והתייקרות המשכנתאות. אני חושב שישנם שני סוגי אנשים בישראל. אלו הצריכים הסבר, מדוע שמירה על יציבות המחירים היא עד כה חשוב, ואלו שחיו פה בשנות ה-80. באופן כללי, יציבות מחירים היא תנאי הכרחי ליציבות כלכלית. דיברתי על כך פעמים רבות, יציבות מחירים היא תנאי בסיסי לצמיחה כלכלית והגנה על כוח הקנייה של משקי הבית והעסקים. סביבת מחירים יציבה תורמת לוודאות ובכך מעודדת השקעות ויצירת מקומות עבודה ומאפשרת לעסקים ומשקי הבית לקבל החלטות מושכלות ולתכנן את העתיד. מעבר לכך, אם נדבר חשוב על האוכלוסיות החלשות, אני רוצה לדבר למה זה פוגע בעיקר בהם. בקרב השכבות החלשות, שיעור ההוצאה על צריכה הפרטית מסך ההכנסה גדול יותר, ולכן החשיפה לעליית מחירים גדולה יותר. אתם רואים את זה בשקף בכתום. כפי שאתם יכולים לראות בגרף, שיעור ההוצאה על צריכה פרטית מתוך ההכנסה הולך ופוחת ככל שרמת ההכנסה עולה. בנוסף, ולא פחות חשוב, השכבות החלשות מוציאות באופן יחסי יותר על מוצרים שהיכולת לוותר או להחליף אותם נמוכה. יותר קל לוותר על טיסה נוספת לחול מאשר על כיכר לחם. כעת אני רוצה להעביר נקודה חשובה בנוגע לקשר בין העלאות הריבית להתייקרות המשכנתאות. כידוע, העלאת הריבית היא כלי כואב אך הכרחי בכדי למגר את האינפלציה. והתייקרות המשכנתאות היא חלק בלתי נמנע מהכאב הזה. כאב שאנחנו בוחנים ומתכללים כל העת. אנחנו מבינים את הכאב הזה ובוחנים אותו. זוהי אמרה נכונה, אך אני רוצה להתייחס להיבט נוסף. הטרייד-אוף בין הטווח הארוך לקצר. אעביר נקודה זו בסימולציה הבאה. בגרף שאתם רואים, אתם רואים את התפתחות של ההחזר החודשי של משכנתה בגובה 1,000,000 ש"ח, שנלקחה בינואר 2022 בתמהיל של 40% פריים, 30% קבועה לא צמודה ו-30% קבועה צמודה, כולם ל-25 שנה בריביות הממוצעות שנרשמו אז בכל מסלול.
בקו הירוק אתם רואים כיצד היה נראה ההחזר החודשי אילו תנאי השוק היו נשמרים כפי שמגולמים בתחזיות בזמן לקיחת ההלוואה, והם היו מתממשים בפועל. כעת אני מוסיף את הקו הכחול, אתם רואים מה היה קורה במציאות הדומה לזו שלנו. האינפלציה עולה ל-5%, הריבית עולה בהדרגה ל-4.75% ונותרת ברמתה זו כשנה. לאחר מכן האינפלציה מתמתנת בהדרגה לקצב שנתי של 3% למשך שנתיים, ואז יורדת ל-2%, וריבית בנק ישראל יורדת בהדרגה לסביבה של 2.5%. פה חשוב לי לקחת, לעצור שנייה ולהדגיש הכי חזק שאני יכול ולחדד, אין בכך הבעת ציפייה או הערכה למשך הזמן שריבית בנק ישראל תישאר בסביבתה הנוכחית, זוהי סימולציה בלבד להמחשת הרעיון הכללי. אבל מה שאתם רואים, ההחזר החודשי מתייקר בכ-1,000 שקלים, כפי שרבים מהציבור הישראלי כיום מרגישים, ולאחר מכן מתמתן חזרה לכיוון מתווה ההחזר המקורי. עכשיו אני רוצה להראות תרחיש מה היה קורה לו בנק ישראל לא היה מגיב, והאינפלציה הייתה עולה לכ-10% על פני זמן, ונשארת ברמה הזו. כפי שאתם רואים, עליית ההחזר החודשי כמעט ואינה מורגשת בהתחלה, בעיקר בגלל מבנה לוח סילוקין של המשכנתא. אך עולה בצורה אקספוננציאלית בהמשך, ובסימולציה זו מתייקר ההחזר החודשי בצורה ניכרת. כמובן יש לשים לב כי מדובר בתשלום החודשי הנומינלי והסימולציה לא לוקחת בחשבון עדכון של השכר. מהצד השני, חשוב להזכיר כי אינפלציה קבועה בגובה של 10% תוך אי העלאת הריבית אינה באמת בת קיימה. ההיסטוריה מלמדת כי כאשר האינפלציה מגיעה לסביבות גבוהות כאלה וללא מדיניות מוניטרית מרסנת, היא נוטה להמשיך ולעלות ומהר, ולכן בתרחיש שכזה הפגיעה תהיה גדולה הרבה יותר. מה המסר פה? המסר מהסימולציה, עם כל ההסתייגויות לגביה, ובהינתן שהתרחיש מוצג בקו האדום מהווה מעין איש קש, המסר הוא, לצד השיח הער בנוגע לכאב הנלווה לעליות הריבית על המשכנתא, חשוב להבין כי באם האינפלציה לא תרוסן, הפגיעה בנוטלי המשכנתאות תהיה קשה וכואבת אף יותר. אם כבר, מכיוון שנגעתי בנושא הקשור לריביות, אני רוצה לקשור את זה למערכת הבנקאית. אני רוצה להתייחס לדיון הציבורי הער בנושא הבנקים המתקיים בימים אלו. למערכת הבנקאות תפקיד מרכזי בתמסורת של המדיניות המוניטרית, ובכך היא מהווה חוליה חשובה ביותר בעיצוב הסביבה המקרו-כלכלית. אין ספק כי העלייה בסביבת האינפלציה והריבית בתקופה האחרונה הובילו לרווחיות גבוהה של המערכת הבנקאית, אפילו רווחיות חריגה. זו תופעה שאינה מפתיעה, הקשר בין עליית ריבית לעליית במרווחים הינו ידוע ומתועד היטב בספרות הכלכלית, בישראל מתווסף לכך גם רכיב ההצמדה של יתרות האשראי לאינפלציה. בהקשר זה חשוב לי לומר את שאמרתי מספר פעמים, אני מצפה מהמערכת הבנקאית לגלגל לציבור את עליית הריבית לא רק דרך ייקור האשראי, אלא גם דרך עליית הריבית על הפקדונות ולעשות זאת מהר. כפי שניתן לראות בשקף, יחד עם זאת, אין ספק כי ישנו שיפור מסוים בתמסורת בין ריבית בנק ישראל, שאתם רואים אותה באדום שם, לבין ריבית הפקדונות, וכפי שאתם רואים מצד שמאל, בהשוואה בינלאומית היא אף בולטת לטובה. אבל אני רוצה לציין משהו אחר. נכון להיום, פקדונות הציבור השקליים במערכת הבנקאית עומדים על 1.4 טריליון שקלים. מתוכם למעלה מ-500 מיליארד נמצאים בחשבונות עוש. יתרות אלו לא מניבות כלל ריבית למפקידים, אך מניבות הכנסות ריבית לבנקים. גם בנושא זה אני אומר בצורה ברורה לבנקים, עליכם לנהוג בהוגנות ובחשיבה אסטרטגית ארוכת טווח, ולהאיר את עיני הלקוחות לכך שהם יכולים לשים את הכסף בפקדונות נושאי ריבית, ולתת להם את האפשרות ליהנות גם מהיתרונות הנלווים לסביבת הריבית הגבוהה. ככל שהמערכת הבנקאית לא תבסע זאת בעצמה, אנו בבנק ישראל לא נאסס לפעול בכלים הרגולטוריים העומדים לרשותנו ולדאוג כי הבנקים יחויבו לפנות ללקוחות בצורה יזומה ולהציע להם מסלולי חיסכון אטרקטיביים יותר מחשבונות העו"ש. נושא העו"ש מהווה רק רכיב אחד במערכת היחסים בין הבנקים ללקוחותיהם.
מערכת יחסים בה האיזון בין טובת הלקוח לרווחי הבנק חייב להישמר. הצעדים שנקטו חלק מהבנקים לאחרונה בצורת מציאת פתרונות יצירתיים עבור הלקוחות להתמודדות עם השפעת עליית הריבית על ההחזר החודשי, מהווים דוגמה נאה ליכולתם של הבנקים לסייע ללקוחות ולבוא לקראת אלו הזקוקים לכך. על המערכת הבנקאית להמשיך בצעדים מהסוג הזה, להרחיבם לנושאים נוספים ולפעול ברגישות הנדרשת בימים אלה של עליות מחירים וריביות אל מול הצרכן הפיננסי. אני רוצה לעשות פה סוויץ' לתקציב המדינה. כעת אבקש לומר מספר מילים על תקציב המדינה שאושר בשבוע שעבר בכנסת. ראשית, כפי שאמרתי מספר פעמים בעבר, מסגרת התקציב אינה מרחיבה יתר על המידה, ובהקשר הזה מדובר על מסגרת תקציב אחראית, בדומה להסכמי השכר שנחתמו לפני מספר חודשים. שניהם מתכתבים עם יעדי המדיניות המוניטרית להשיב את האינפלציה ליעד. בהקשר הזה אני חושב שלבנק ישראל תרומה לא מבוטלת, יחד עם נחישותו של שר האוצר, להשארת מסגרת התקציב על כנה, למרות הלחצים הרבים שהופעלו. עם זאת, בהסתכלות על תמהיל התקציב, אני סבור כי נעדרים ממנו מחוללי צמיחה חיוניים למשק, ובמקומות מסוימים אפילו ישנה תרומה שלילית לכך. אני מתכוון בעיקר לשני הצירים המרכזיים החיוניים להאצת הצמיחה בישראל, ההון הפיזי וההון האנושי. בנוגע להון הפיזי, אתם רואים בצד ימין, אפתח ואומר כי בסך הכל, בתקציב הנוכחי, משרד האוצר מיצה את תקצוב ההשקעה בתשתיות אל מול המלאי התכנוני הקיים. אך אין זה סוד כי היקף ההון הפיזי בישראל נמוך בהשוואה בינלאומית, כפי שניתן לראות בגרף הימני. פער משמעותי, בעיקר לאור הצמיחה הדמוגרפית הגבוהה בישראל. אחד הגורמים המרכזיים לפער בהון הפיזי הוא השקעת חסר בתשתיות לאומיות, כגון תחבורה ציבורית, כבישים, פרויקט המטרו וכו'. המחיר של זה ידוע לכולנו, ישראל בולטת לרעה במדדי הגודש הבינלאומיים. עם זאת, כפי שהצבענו פעמים רבות, השקעת החסר, כלומר היעדר התקצוב הנדרש להצעת מלאי התשתיות, נובעת לא מעט מהיעדר מלאי תכנוני ארוך טווח וודאות תקציבית לגביו. דרך אחת לייצר ודאות שכזו, אשר גם עליה המלצתי בכנס זה ובמקומות אחרים בעבר, הינה באמצעות קרן חוץ תקציבית לתשתיות תחבורה, אליה יופרש סכום מהתקציב בכל שנה, והיא תהווה מקור מימון להשקעות כאשר אלו יבשילו. זו הדרך המיטבית לייצר ודאות תכנונית ותקציבית. ודאות תכנונית ותקציבית, אשר אינה תלויה במחזורי עסקים, תמנע מצב בו ישנן תקופות בהן יש תקציב, אך אין תוכניות, ותקופות בהן יש תוכניות, אך אין תקציב. חשוב להדגיש שההפרשות האלה יהיו חלק מתקציב המדינה וחלק מהסכום שנכלל כמובן בחישוב יעד הגרעון. בכדי לדאוג לכך שהקרן אכן תשמש ליהודה, הגברת היקף ההשקעה נדרשת בתשתיות ומניעת זליגת הכסף בקרן להוצאות שוטפות, מומלץ להקים מועצה פיסקלית שתבחן מדיניות ההשקעה ותוודא שהפרויקטים הממומנים מהקרן אכן איכותיים ומוכוונים לעידוד הצמיחה, כפי שהמליצה קרן המטבע. אני יודע שחלקכם כבר שמעתם אותי ואחרים בבנק מדברים על זה לא פעם, אבל כמו שעברו 8 שנים רצופות מאז שבנק ישראל החל לשכנע את הממשלה לקיים מס הכנסה שלילי, צעד שזוכה היום לשבחים רבים, כך גם בנוגע להקמת קרן ההשקעה בתשתיות, פשוט נמשיך לומר זאת. הנושא השני הינו ההון האנושי. בנק ישראל טוען כבר שנים רבות כי אחד האתגרים האסטרטגיים הכלכליים של ישראל נעוץ בעלאת הפריון העבודה, בעיקר באמצעות הגברת ההון האנושי. דוגמאות לכך ניתן למצוא למחביר בכל אחד מדוחות בנק ישראל בעשור האחרון, בדוח הפריון שברסם הבנק בשנת 2019, ובמסמכים האסטרטגיים שהוגשו לשולחנן של שתי הממשלות האחרונות. שיפור ההון האנושי מחייב שיפור איכות מערכת החינוך, בכדי שתקנה את המיומנויות הנדרשות לשוק העבודה, בטח בעוד זה ההולך ומשתנה בצורה מהירה לנגד עינינו. בנקודה הזו יש מקום לשיפור בכל חלקי האוכלוסייה. אתגר מרכזי בתחום ההון האנושי נעוץ בשני ציבורים, גברים חרדים ונשים ערביות.
בקרב שתי קבוצות אוכלוסייה האלו שיעור התעסוקה נמוך ורמת המיומנות טעונה שיפור משמעותי מבחינה דמוגרפית. משקלה של האוכלוסייה החרדית בסך האוכלוסייה צפוי לגדול, כולנו מבינים זאת, בצורה ניכרת. כבר בשנת 2019 נשאתי נאום שנקרא החברה החרדית כחלק מהמחר הכלכלי של ישראל, ושקפים ממנו מוצגים פה שוב. הניתוח מראה כי תחת מודל צמיחה בסיסי, יחד עם תחזיות דמוגרפיות, ככל ששיעור תעסוקת הגברים החרדים יישאר בסביבה אדומה לזו של היום, התוצר לנפש בשנת 2065 יהיה נמוך בכ-13,000 ש"ח לעומת תרחיש בו שיעור תעסוקת גברים חרדים מתכנס לזה של שער המשק. במצב כזה, בכדי לשמור על היקף תקבולי מס דומה לזה של 2018, יהיה צורך להעלות את המיסים הישירים בשנת 2065 בכ-16%. זהו מספר ששב ועלה לכותרות לאחרונה בשיח סביב אישור התקציב. אלו כמובן רק סדרי גודל שמבהירים את חשיבות הסוגיה. חשוב לי להדגיש כי מעבר לטיעון היעילות הכלכלית שציינתי, ישנו גם אלמנט נורמטיבי. עלינו כחברה לדאוג כי יש שוויון הזדמנויות לכל חלקי האוכלוסייה ברמת המיומנויות הבסיסיות הנדרשות בשוק העבודה, בעיקר מתמטיקה ואנגלית, בכדי שבעתיד כל ילד או ילדה מכל מגזר בישראל יוכלו לבחור לצאת לעבוד ולהשתכר בשכר נאה. דרך אגב, גם בתחומים האלה המועצה הפיסקלית שהזכרתי יכולה לבחון את הדברים ולהביא את זה לשולחן מוקדם בהקמת הממשלה, ושהדברים האלה לא יצוצו בדקה ה-90. לסיכום, לצערי, דומה כי בנושא ההון האנושי והמוכנות לשוק העבודה אין בשורה של ממש בתקציב הנוכחי, וקיים החשש שאולי אפילו להפך. אני רוצה לעבור עכשיו ולומר מספר מילים על תגובת השווקים לאירועים המקומיים בנושא השינויים המוצעים בנוגע למערכת המשפט. בשנים האחרונות מדד הנסדק והיקף גיוסי ההון בסקטור ההייטק היו מתואמים. בחודשים האחרונים נראה כי הקשר הזה דועך מעט. למרות עלייה במדד הנסדק בחודשים האחרונים, היקף גיוסי ההון נותר נמוך. אתם רואים את זה בשקף למטה. נכון שמדובר בירידה עולמית בגיוסי ההייטק. עם זאת, חלקה של ישראל מתוך כלל גיוסי ההון לסקטור ההייטק בעולם חווה ירידה משמעותית בחודשים האחרונים. כלומר, הירידה בהיקף גיוסי ההון של ישראל חדה יותר מאשר בשאר העולם. בפרט, כפי שניתן לראות באיור הימני, היקף גיוסי ההון בישראל ביחס לארצות הברית ירד גם הוא בצורה משמעותית, והוא חוזר לרמות שלפני 2019. בנוסף, אומדן שפורסם לא מזמן על ידי רשות החדשנות מעריך כי כ-50-80% מחברות ההייטק שנוסדו בחודש מרץ השנה בחרו להתאגד באמצעות חברה זרה. ככל שמגמה זאת תתמיד, עלולה להיות לכך השפעה שלילית על המשק לטווח הארוך. לא אתעכב על השקף הזה יותר מדי, אך כפי שאתם יכולים לראות, מתחילת השנה לשוק ההון המקומי ביצועי חסר ביחס לעולם, זה בצד ימין, ומרווח ה-CDS בצד שמאל, מחירה של פרמיית הסיכון על האג"ח ממשלתית, בהחלט עלה בקצה. קשר נוסף אשר הלך והתרופף בחודשים האחרונים הוא הקשר בין מדדי המניות בחו"ל לבין שער החליפין. שוק המטח הוא הנזיל ביותר והוא מהווה מדד חשוב לסנטימנט ביחס לכלכלה הישראלית. בגרף מוצג ניתוח של מודל רגרסיה לינארית של לוג שער חליפין שקל דולר על לוג מדד הנסדק בנתונים יומיים על תקופה יחסית קצרה בה משתנים מקרו-כלכליים פחות משפיעים. ניתן לראות בירוק את מדד הנסדק, בכחול את שער חליפין שקל דולר בפועל, ובכתום את שער חליפין הנעמד ממודל הרגרסיה. כפי שניתן לראות במהלך השנים 2018-2022, מעבר לאירועי קיצון מסוימים, הקו הכתום והכחול מתנהגים בצורה דומה. כלומר, שוק המניות בארצות הברית מסביר, במרכאות, בצורה די טובה את שער החליפין. מסוף שנת 2022, הקו הכחול והכתום נפרדים. כלומר, יכולת ההסבר של שוק המניות בארצות הברית לשער חליפין נחלשה משמעותית. בקצה האיור ניתן לראות כי שער החליפין החזוי מהרגרסיה עומד על כ-3.3 שקלים לדולר, בעוד ששער החליפין בפועל נע סביב 3.7.
במילים פשוטות ניתן לכנות תוצאה זו כפיחות עודף, כלומר כזה שאינו נגזר מהקשר שנעמד עד כה בין שער חליפין לשוק המניות בארצות הברית, כמו שהיה לפחות עד לסוף 2022. התוצאות הללו עמידות לתקופות שונות ולמשתנים נוספים. כדי להיות שמרנים ולהסתכל על כלל התקופה ולא להתפתות להסתכל רק על נתוני הקצה, אפשר בגדול לומר פה לכמת את הפיחות העודף בכ-10 אחוזים. לפיחות העודף השפעה ניכרת על הכלכלה. מודל שנעמד בבנק ישראל מראה כי התמסורת משער חליפין לאינפלציה נעמדת בכ-20 אחוז על פני 6 חודשים. או בשפה פשוטה, על כל אחוז פיחות צפוי המדד השנתי לעלות בחמישית אחוז. גם אם העומדנים שהצגתי זה עתה אינם מדויקים לחלוטין, כמו כל מודל כלכלי שאינו מושלם, אין ספק כי לפיחות שחווינו השפעה מהותית על האינפלציה. שילוב של שתי הטענות הללו, פיחות עודף והתמסורת משער חליפין לאינפלציה, מביאות למסקנה, גם אם לוקחים ותוך כדי לקיחת מקדמי שמרנות, כי יש לנו אינפלציה עודפת של לפחות כאחוז. כפי שאתם יכולים לראות, לא ניתן לסתור טענה זו באמצעות הקביעה כי הדולר התחזק בכל העולם, היחלשות השקל בולטת בכך שרוב המטבעות דווקא התחזקו מול הדולר בחצי השנה האחרונה. כדי להבחן עוד יותר את השפעת הגורמים המקומיים על שער חליפין, באיור הנוכחי רואים בכל יום את השינוי היומי בשער החליפין בפיצול לגורמים הגלובליים והגורמים המקומיים. הפירוק מתבצע באופן הבא, לוקחים את שערי החליפין של 12 המטבעות הכי סחירים מול הדולר, המהווים כ-98% מסך הסחר מול הדולר, מבצעים ממוצע משוקלל של השינויים במטבעות מול הדולר, וזוהי השפעה הגלובלית. ההפרש בין השער היציג לבין ההשפעה הגלובלית נותן את השינוי הנובע מההשפעה המקומית. שינויים כלפי מעלה מייצגים פיחות, בצבע הכחול מיוצג את ההשפעה המקומית, ובצבע האפור הגלובלית. כפי שרואים, הרבה מאוד מהתזוזות בתקופה האחרונה משויכות לגורמים מקומיים, ואת חלקם אף אפשר לקשר לאירועים ספציפיים. אני רוצה לסכם. הכלכלה הישראלית דינמית ועמידה, כפי שהראתה לאורך המשברים בשנים האחרונות. כרגע המשק הישראלי מצביע על פעילות ערה עם התמתנות מסוימת בנתוני הקצה ואינפלציה שעודנה דביקה. אין ספק כי הכלכלה הישראלית חווה זעזוע מקומי משמעותי בחודשים האחרונים. הדבר אינו מפתיע, כלכלה אוהבת ודאות ויציבות. בחודשים האחרונים בעקבות השינויים שהוצאו בנוגע למערכת המשפט והאירועים שנלוו אליהם, חלה ירידה בוודאות הכלכלית של ישראל, כפי שזו נתפסת על ידי השווקים. ברגע שהוודאות מתעררת, אזי גם ודאות עשיית העסקים מתעררת. זה לא אומר שביום אחד העולם יפסיק לסחור עם ישראל, זה גם לא אומר שלא נראה השקעות משמעותיות במשק הישראלי, וחשוב לי לברך על כל השקעה שכזו, דוגמת הבחירה של NVIDIA להקים את מחשב העל בישראל. אבל זה כן אומר שלהמשך אי-הוודאות ישנם מחירים כלכליים לא מבוטלים. לכן, על מקבלי ההחלטות להשיב את היציבות והוודאות לכלכלה הישראלית. כפי שאמרתי בעבר, ככל ששינויים חוקתיים יבוצעו, הם חייבים לשמור על חוזקם ועצמאותם של המוסדות, וזאת תוך שיח של כל בעלי העניין ובהסכמה רחבה. תודה רבה לכם. תודה רבה לנגיד בנק ישראל, פרופסור אמיר ירון.